דברים שטוב לי מה רוצים לך. הלאה, תמשיך. אתה יודע שאני קלטתי את זה היום, כאילו, אני רוצה להבין להם, זה אולי, כאילו, שאת אוחזת במה, בכוונה אני לאחיזה, כי זה הרבה יותר קל, ראייה זה יותר קל, אחיזה, שאת אוחזת במשהו, זאת מחשבה בעצם, יכול להיות שזה באמת לא קיים. רק חובה את זה שזה ככה, אבל המחשבה, אני עכשיו חושב שאני מחזיק, ואתה יכול להרגיש את אותו החוויה בלי לדעת בזה? כן, כן, תדמייני, תקשיבי, תקשיבי. אתה יכול? ברור שכן. בחלום, מה? לא בחלום, במציאות, תדמייני. גם בחלום אני מדמיין את זה. תקשיבי, רגע, תקשיבי. תדמייני אש, מדמיינת אש. אוקיי. תדמייני שהאש שורפת לך את האצבע. את לא מרגישה כלום. יש לך ראש דמיון לא מפותח. ממש, ממש. תקשיבי, תקשיבי, יש אנשים. כמה זה להרגיש? תקשיבי, תקשיבי, יש אנשים. כמה שאני אגיד את זה. אין לי כוח עכשיו לשבת איתך על זה, אבל זה לא מסובך. תקשיבי. אתה רואה? יש אותי עכשיו. אפילו יש אני לא מדבר. מה שאתה מסוגלת... את רוצה להקשיב? כן. תקשיבי. אם עכשיו אני אספר לך... זה כן, רק אני מנסה להביא לך דוגמאות של אירי. איזה אוכל את אוהבת? שם, סושי, שם, סושי. אם עכשיו אני אגיד לך לאכול, בוא נדבר על סושי, בפה שלך יהיה ריר משהו? כן. למה? כי את חובה אותו, כי לא תאכלת אותו, נכון? זה כל הסיפור. כן, אבל שנייה, כמה שאני, זה עדיין לא קרוב לאמיתי. זה לא קרוב לתאמיתי. כי את לא חובה אותו, כי את במציאות, כי הדמיון לא מספיק חזק. אז איך אני אפתח את הדמיון? אני לא מדבר שאני צריכה לפתח, אני אומר, בעיקרון אין הבדל. אם עכשיו תשבי עם עצמך וכל יום תדברי על סושי, בסוף אתה... יהיה לי בטוח, גם עכשיו יש לי, אבל אין לי את הטעם של הסושי, אין לי, לא מצליחה להגיע לטעם בלי לגעת בזה. נכון, זה הבעיה של אנשים, אומר, אני לא יכול להבין את אלוהים בלי להיות אלוהים, אני מבין אותך, נכון. אבל אם את כל יום תחשבי על סושי, בסוף שתאכלי לחם, את תרגישי שזה סושי. תתבלבלי, תרגישי שחשבת שאכל סושי. אני, לדוגמה שאני חולה, אני לא מרגיש שאני חולה. אתה בטוח? אני כמעט בטוח. סתם, זה לא מוחלט, זה לא מוחלט, אבל הרעיון הוא... זה רק בדימוי, זה רק בעוצמה של המחשבה. ואם אין לי כזאת מחשבה חזקה שלי, אבל אני אגיד ממש, לחוש את הסושי, נגיד, בלי לאכול אותו. זה עדיין לא... תקשיב, מה את אומרת? בוא נלך איתך מכיוון הפוך. מה את אומרת? את אומרת, את השולחן אני מרגישה, אבל אם אני אדמיין פיל, אני לא ארגיש אותו, נכון? עכשיו, יש פה שולחן, נכון? איך את יודעת? יש פה בטוח... בטוחה שיש פה שולחן? אולי אין. אני יכולה לחשוב שאולי... כן, זה... אני יכולה לחשוב שאולי... אז אולי יש פה פיל? אני יכולה להגיד כן. יש יותר שולחן מאשר פיל? כן. למה? לא, אל תעשי לי, את מבינה, אין איזה, לא יודע. למה? כי את זה אני רואה ואני... זה נוגע... אולי אין, אולי אין. תבדקי אם יש. תבדקי. יש, איך את יודעת שיש? תגידי, אני נוגעת. אני נוגעת ואני... אולי את לא נוגעת. אולי את לא נוגעת. אז מה אני עושה? אתה רק מדמיינת שאת נוגעת. יכול להיות, אבל... אז מה זה התחושה הזאת? דמיון. אם עכשיו אני עוזבת את היד... דמיון, רק דמיון, את לא נוגעת. אני מדמיינת שאני נוגעת... לא צריכה... אז זה לא אותה חוויה. את תראי, את בכדור הארץ כנראה לא מכירה מספיק את העולם. יש מלא, יראו לך שזה עובד ככה. תלכי לאנשים שמתעסקים בזה, הוא יגרום לך לחשוב שהוא נוגע בך בלי שהוא נוגע בך. הכל קיים היום. נכון, עשיתי טיפול באמת, ושאלתי, לא נגע בי. ושאלתי, אני נוגעת בי. כן? כן? תפתוחה שכי, לא שאני נוגעת. לא, איך את יודעת שאת נוגעת בשולחן? אני אתן לך דוגמה, כי את חושבת שאת נוגעת בו. זה מה שאני רוצה להסביר לך, שיש תחושה, מה זה תחושה? זה מחשבה. דרך החוש של המישוש. ומה זה תחושה? תקשיבי, תקשיבי. אם עכשיו היית נוגעת בשולחן, והיית עוצמת את העיניים, והוא מזיזים את השולחן, הוא עושה ממשהו אחר, היית יודעת שזה לא שולחן? לא, כי את לא... כי במחשבה לא השתנתה. זה בסוף המחשבה. כל מה שקורה לך פה זה רק בגלל שאת חושבת על זה. אז הביבול החושים מבלבלים אותי. לא מבלבלים אותך. מה שמבלבל אותך זה שאת מייחסת להם משמעות מוחלטת. החושים לא מבלבלים אותך. למה מבלבלים אותך? הם יוצרים לך לעולם. הם יוצרים לי את... שכאילו הם לא קיימים, לא מבלבלים אותך. שום דבר לא מבלבל אותך. מה שהם מבלבל אותך... נכון, זה לא רע, אבל... מה שרע זה שאת חושבת... שרע זה קיים. בדיוק. שאת לא מבינה שרגע, אבל זה גם אחד. את שוכחת את זה. כי יפה. אז...
לא, אוקיי, ועכשיו ברגע אני מסכימה, ברגע שפגשתי אותך אני מסכימה לזה, אבל עדיין אני לא שכה את זה. ברור, ברור. השאלה אם זה אפשרי שאני אקבל את זה. אם תהי אמיתית עם עצמך, שזה אומר לא תשקרי על שום דבר, זה הביא אותך לחוויה, שכשתגיעי בשולחן, את לא תשקרי ותגידי יש בשולחן, את תגידי, את תחווי את האמת שאת רק חושבת שיש בשולחן. אם בן אדם משקר, ומשהו שהוא לא בטוח בו, משהו בטוח בו, אז הוא רואה מולו שולחן, עכשיו יכול להיות שאין שולחן, אבל הוא מסוח, אם אני רואה, אז בטוח שיש. ברור, הגאון הגדול, אבל לא יתאה לעולם, אם הוא ראה, אז בטוח שזה קרה. אבל אם אתה אמיתי, וכמובן שהכל כתוב בספר, ויש לזה הסברים על החושים, מה שאתם רוצים יש בספר, הכל מופיע, הכל מופיע. סיכום, הכל מופיע פה, אבל אם אתה אמיתי עם עצמך, אז זה יביא אותך לפרספקטיבה שאתה תבדיל בין מה אתה, מה באמת ככה, מה אתה רק חושב שזה ככה, מה רק החושים שלך אומרים לך שזה ככה, יש דרגות. יש מה האמת, יש מה האמת של החושים, יש מה האמת של המחשבה, יש דרגות.